טוב, לוזרס פיינלס. לוזר ג'וניור או קורין, השאלה אם הוא ייקח. היום לא ראיתי אותו משחק קורין בכלל. גם לא ראיתי אותו משחק ג'וקר, תכף הוא משחק לדעתי רק... אני משער שאני חושב שאם הוא ייקח ג'וקר, אולי סקוט אני אקח פלוטנה או שהוא עדיין יישאר טורנר. כן, באמת שאלה מעניינת. טוב, נראה לי... אני מנחש שהוא ישחק ג'וניור. הג'וניור שלו עבד לו, לא ראה היום בכלל. כן, הג'וניור שלו עבד טוב היום. ואני לא בטוח אם סקוויד הוא כבר מכיר את ה... פוקמון טריינר! באמת שחזק כמו שצריך. והולך לכיוון הג'וניור... וואי, אם פנסי היה מוציא את הטולינק הייתי משתגע. אני רואה את טולינק ואני כזה חושב על מוד קיפוד. 3, 2, 1 גו! הנה אדם סוף גו בוז. אני... פאקר לא מתחבר. אתה ראית מה קרה בסט בין מוד קיפוד לסקווירטל עם הווטר גן? כן, אני ראיתי. אני עכשיו בטוח שהווטר גן זה המוב הכי טוב במשחק. זה הרג אותו בדרכים כל כך קוד. וואו, איך אני שאלה אבי הזה? זה דווקא, אני יודע, היה די מצחיק לראות את זה דרך. הסקוויטר משחק ריספי. אומייגאד, דארטו, אבי, וואו, איזה קוד שם. אבל, הנה אג'גארד ריברסל. ו... אוקיי, ג'וניור טוב. פנסי חוזר. ממשיך, ממשיך עם הסטרינגים, הוא ממשיך. או... כבר 45 אחוז, 53 אחוז. נה, אז כבר אתה לשזז. שזז. כן, מובינג. הוא שנה. נגד צ'אריזארד עם 100 אחוז. אופה. אין פאניש! אחלה ירדות מפנסי. יש לזה כל כך הרבה לאג. אוקיי. וואו. אפל הזה. בינתיים הובלה של סטרס טוקים לסקוויירטל, כמו שאמרנו מקודם. צ'אריזארד לא מוד שכיף, זה שחק נגדה כשיש לה לייג'. כבר 40 אחוז. עוד בקר שם היה עושה כל כך הרבה. אומייגאד! האם יחזור? הוא יחזור לו הקלאון קארט? מה? הוא הרג את עצמו. כן, כי לא חזר לו הקלאון קארט. אה, לא את הקלאון קארט. זה הפריסטוק חריף לסקוויירטל. וואו, אחד המשחקים הכי מהירים של פנסי שראיתי, כשהוא לא בצד המנצח. תשמע, זה היה משחק של, נראה לי, שתי דקות. כן. זה היה מוזלם את הולך. טוב, מה הקאונטר פיק? אני יודע שהוא אוהב טרייפלטס, הוא אוהב את פיינל דסטיניישן, את דאון. תכלס פלטפורמה באופן כללי, הוא רק לא אוהב לילש. טוב, פוקימון. כן, וחזרה לפוקימון סריג. טוב, אני חושב שחליף לקורין, הוא יישאר. פוקימון טריינר! כן, זה מעניין. ג'וקר! הג'וקר ירצה. יאללה. ג'וקר, אבל זה דמות שצריך להיות... חם עליה, נראה לי. ואם הוא לא שיחק היום בכלל ג'וקר, מעניין אם זה ישפיע איזשהו. למרות שזה היה בסקוויד 5, אז כאילו... יש לו, יהיה לו זמן. כאילו, גם אם מקסימום הוא יפסיד עם ג'וקר, הוא יכול לא להמשיך להישאר ג'וקר או לא. תראה אם סקווירטל יודע איך להתמודד עם הדאונגן, כי זה המפתח לביצוע המאצ'אפ הזה. דאונגן. תראה, אצלי זה כאן, אני פשוט עושה אפסמש. אוקיי, תכף סדר. זה טיימינג, אבל זה היה קצת יפה. אוקיי, כמעט עשית את האפל. מה, בארסן ליד אף מתבזבז בינתיים פנסי, לא, אין לו מה להראות על זה. אומייגאד! אבל הוא הרג גם את עצמו, למרות שזה היה טרייד שהיה מאוד איכותי לפנסי, כי הוא היה ב... יואו. תשמע, אני בשוק שהוא הצליח לפגוע את זה, זה היה כל כך... תזמון טוב. אוקיי, הקומבואים מתחילים. מה? זהו, פשוט חזרנו ל... הפכנו לטיסטו גייט. אוקיי, זה... גאונגן. סקוויטל בחוכמה שומרת את הפליטה שלו. הסרט מוצא לי מהאפלה. אוקיי, פנסי מזרק דאונס. אוקיי. זה סבל. נגיד משהו? שלום. אוקיי, אחלה מלאוויץ כדי לחזור למפה, אבל איך אתה תצא מהלג' נגד ארסן? וואי, הבקר הזה כמעט מפחיד כמו הבקר של צ'אריזארד והסיידי ירוק. וואו, סיידי ירוק. אני לא יודע אם זה... פנסי בהובלה מאוד משמעותית, כי הוא גם לא צריך להתמודד עם רייג' צ'אריזארד. כן.
אם כבר יש לו את רייץ' צ'אריזארד בצד שלו. לא, מרסן נעלם. כן, הולך לעצור. האם הוא ינס... אוקיי, בטח רוצה את האדם הנאמת. כן, הוא רוצה את האדם הנאמת. מסתכלים מסוכנים קצת אוף סטייג' של סקוויטר. פנסי באוטו, אבל אתה סכם את ה... אומייגאד! IVF סמש את רייץ'. IVF סמש את רייץ', אבל פנסי בכלל לא היה על הלאג'. הוא פשוט קפץ לתוך זה. לפני זה, הוא לא, כאילו טען את זה עוד הלאג'. כן, אני אומר. זה לא היה אמור לפגוע. אין ג'אבלוק, ואיך שבאת, כן לפתק, שנייה. תמלא. תראה, לפי איך שאני מכיר את סקוויט על איך שהבקע את האף סמש. אוקיי, ארסן כמעט הגיע בגלל הקאונטר הזה. וואו, איזה משחק צמוד, 50%. שני דמויות חזקות מאוד כרגע. אוקיי. ארסן אוהב מאוד האביז. בעצם יפספס את הפולו-אפ אחרי הדאונקו. וואו, איך אבא שלא פגע? איך? זה לא פגע. כן, עזוב את הפגע. וואו, הסיידי הזה כל כך טוב, זה מה שהרג אותו סטופ קודם. כן, עשית אותו. קיבלתי. אוקיי, אתה על הלאג' נגד ארסן, מה אתה עושה? ביי ביי ארסן. בדיוק נעלם לו. זהו. ארסן נעלם, ואיכשהו המשחק הזה חזר לטובתו של סווירט. כן, עכשיו. לא משנה. הופה. כאילו, הוא עשה טראמפ. ממש בפעם הקודמת שסקוויטל היה על הלאג' גם אותי זה הפתיע שהוא עשה עוד טראמפ טראמפ אולי סקוויטל לא ציפה שהוא יעשה את זה פעמיים כן, אולי באמת אבל וואו, איזה משחק מותח למרות שנראה בינתיים ש... בוא נגיד, הג'וקר עושה עבודה הרבה יותר טובה מהבאוזר ג'וניור בינתיים כן, גם בגלל המאצ'אפ כן פוקמון טריינר כן, אפשר לתת ביי ביי Oh, Rogue's 10. Okay, fancy playing good קטן, אבל סקוטל מחזיר את זה. הקומבואים באחוזים נמוכים של שני השחקנים האלה כל כך on point. וזה ריד, וואו, איך חוזר? וואו, וואו. וואו, איזה שוור אוף סטייג', כל כך רחוק. כן. וואי, ופנסי כבר מתחיל פה... פנסי, מתחיל לשחק את המשחק. כן, הוא מתחיל עם הדראקדאונס. 57% וואו. וגם יש לו את הרסה. איזה זה! וואו! פנסי כמעט לא כאילו, פנסי פשוט הפך את השולחן, הוא כאילו אמר... הוא אמר, אתה חושב שאתה יכול לעשות רק ליסטוק? בוא אני אראה לך איך עושים ליסטוק. כן, בוא אני אראה לך. וואו, אם הוא היה עושה שם קאונטר לפני בליץ, נראה לי שהוא היה בלפק למשחק. אומייגאד! אומייגאד. אומייגאד. שם עוד ספוט פאקר אוי לא למטה רובה מצוין גן דאון ואבסרואו אוקיי, הוא ישרוד את זה לא, קארוס מפה ענקית כן, אולי הפלטפורמה זה הרגע טוב, עכשיו איך הוא יהרוג בלי ארסן? למרות שארסן עומד להגיע פנסי יכול פשוט לחכות ארסן השני מגיע אומייגאד הופה, הנה האח הגדול אוי לא! אין פניש! הוא פספס את הגרב! וואי, הוא עשה שם את הגרב! אוקיי, אוקיי. נפטר מה. ארסן נעלם, סקוויטל עכשיו החזיר את הסיכוי שלו. זה אותו משחק. אוקיי. יאללה, הג'וקר של פנסי מראה שיש לו את הסוף. כן. כמעט צריך סטופ. עכשיו השאלה אם סקוט הולך לפלוטנה, או אישה פוקימון טריינר. שאלה מצוינת. כאילו על נייר המצ'אפ של פלוטנה אמור להיות יותר טוב כנגד ג'וקר מאשר פוקימון טריינר לדעתי אבל סקוויטל כמובן פוקימון טריינר זה הדמות הכי טובה שלו בלי שאלה אפילו כן אז מעניין מה נראה רגע, לא, הוא לא הולך לראות נכון אני יודע שהוא אומר שהוא ממש רוצה לנצח את הטריינר אוקיי, הוא נשאר טריינר
ויטל נגד... אה, הוא בחר לחזור לקלוס. כן, לחזור לקלוס. למרות שכמעט חטף פה טריסטופ לפני 20 שניות. לא יודע, הוא חייב לאכול שבן עם שפן סי עשה. איזה ג'מלוק! וואו. דאונגן. לא עוד שהוא עדיין לא רוצה ללכת לגמרי. הופה. אוקיי, פנסי כרגע בלין קטן, אבל סקוטל מחזיר את זה לאפואט. כן, אבל ככל שהוא מחזיר את הליד, הסנט מגיע. כן. זה כמו שאריזרד עם רייג'. עם רייג', כן. אתה לא רוצה לפגוע בו כי אתה פשוט מחזק אותו. בדיוק. אוי. עשה אפ סמש. הוא חיכה בסבלנות. הוא לא חיכה, הוא עשה אף סמש ואז הוא עשה פרקיסוס סמיץ ועשה עוד אף סמש. אבל זה עבד. כן. מה עושים על פרקור בנגד אייביטור? זהו, הוא עושה נעלם. עכשיו הזדמנות האש גם. יש לו גנדאון. אוקיי, סקוטל חוזר. אוי לא. מה? אין שום פניש? אוי. מה פנצי מחכה? אני חושב שסקוטל נכנס ללחץ. כן, הוא מתחיל לזרוק כל כך מהם, הכל כזה. הוא מסכים למצוא את האופציות כאילו ש... עדיין לא, לא בקלוס. בדיוק. אני חושב שהוא עושה לזה סטייל. אוקיי, כן. כמעט פגעת בקלוס. שאין הסן, אז הוא חייב תריד זה. אוקיי, זה בקסרור, אבל זה לא יערוד. אוו, סתק! אוי לא. אוקיי. הרג עם... הרג את שריזרד, וחוזר לסקורטל. לא עושה לו את שגרד כל כך טוב. אוקיי, אתה. זה... זה בקר, כי... פרפורמות של קלוס. כן. יכול להיות שהוא חשב שפנסי יבוא אליו בפנרי, בפנר הראשון. וואו! פספס את הקונפרם! וגן דאון? יו, אוקיי, הייתי בטוח שאחר זה יגיע שם. אוקיי, כן, שעשי, פנסי מפחד מהרייזר ליף. הוא לא רוצה, הוא לא רוצה לקבל. האם הוא יעשה לו דאונר? וואו, הוא בדיוק איבד את הסן, נראה לי שזה היה לטובתו. כן. סקוט אותך שהיה מוכן לעשות כאילו אדג' גארד הריקאברי של ארסן ואז שם את הריקאברי על הגלה של ג'וקר. צ'אריזרד עם רייג' ביג יייקס גרב אחד והוא מת. גרב אחד על הפלטפורמה איזה ריד. אוי לא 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 זה היה כדי לצאת בדיסאדוונטג' דווקא אהבתי את הבחירה הזאת. אוקיי, ובאקסור לא יערוג. הוא יודע שכבר שקלוס נפק לא יערוג, הוא לא יוכל לערוג עם אף כן. אז יכול להיות שפשוט משתמש לזה כדי לעשות את הסטייל. שני אספשים מחספסים. עוד אחד. אוקיי, הוא רצה לזרוק על אחד. או! יו! איך ג'וקר יערוג פה בלי בקר? יו! ו... אוקיי, אפסור. זה יערוג, סוף סוף מצליח להרוג עם האפסור הזה. אוקיי, עכשיו סקוטל יש ליד עם שאריזרד עם רייג'. האם הוא יצליח לעשות עוד שינס? פוניש! או! אוקיי. טוב, זה רק 27%, זה היה יכול להיות יותר גרוע. או! או! אומייגאד! טוב, ארסן בא לעזור. איזה... אוקיי, אוקיי. חשב שהוא בטח ציפה לקאונטר. אה, קצת קרידי. אבל עדיין 84% כרגע. תראה, זה צ'אריזרד עם רייג', אז... ארסן עוד רגע נגמר? האם סקוויבל יצליח לשרוד את הארסן הזה? ו... אוקיי, הוא חוזר. ארסן אליו. אבל פנסי כבר כמעט מזיר את ה... וואו הקרב על המקום השני חם. כן. אוקיי, הוא הולך לשאר ג'וקר. הייתי בטוח שנייה הוא הולך קורין, כי מקום אחד מעל הג'וקר. אוקיי, פוקימון סטדיום. סקוטר מתחיל עם קומבוס, אבל הם לא ממשיך את זה. כן, גם של ג'וקר יש כמה קומבוס כאלה, אבל סקוטל בלידי. שומר
אוקיי, אני רואה שיוציא את הריזר מהסייקי של צ'אפר. זה מוזר, הוא עובד ככה פחות את הוויטרו. כן. פתאום פשוט נותן לסייקי של סקוטל מכה אחת, ואז הוא פשוט נעצר, הולך טיפה לאחור. מה? אוקיי. אוקיי, איך הוא היה קפטלייק? אוי! ממש עם ה-4 שניות האחרונות של המסע. המגנה בגודל של טיקטק גם. אוקיי, אני זורד סוף בלט מפספס. אוי לא. זה עוד אורסט קיבל, כינם. וגם יש לי רק דאונס עכשיו, הוא עושה. אני חושב שריזרד היה מוכרזים למוכרים, הוא היה הכי טוב. וזה הבטל סכת, אני לא יודע. יכול להיות שבגלל שהוא רשע עושה מגיע. אוו, איזה יופי, קרקפי, זה טורף לגן, עשה פרינג להיטה. כן. אני הייתי עצוב מאוד אם אולי מתחבר. למרות שאני כל כמה, אם הייתי ג'וקר השחיף הזה, לא הייתי מספס כן. אוקיי, יכול להיות שהוא חזר שהוא לא יהיה. אין שום פאניש. וואו. וואו. אוקיי. דרג דאון אפ סמאש. וואי, זה ממש קרוב. כמעט. פנסי, מספים פה ארדו של כיוון המפה, הוא ממש מפחד. פרסן מגיע. אוקיי. אוקיי, עכשיו הוא מחליף לאריזורד. אני חושב שגם בקרוב להחליף את שאריזורד, כי הוא ממש לא אוהב את הסן. מה, ופנסי עומד לקחת את המשחק הזה? כן. אוקיי, זהו. אוו, פעם שנייה כבר שהוא נפל לטריק הזה. אני חושב שזה. ופנסי, מקום... טוב, מקום שני. שני לפחות, סקווירטן יוצא במקום שלישי. כל הכבוד לסקוטל. אתה רוצה את הפרס שלך עכשיו כדי שתוכל ללכת? טוב יאללה. טוב יאללה, היה כיף לעשות קומנטייט, נתראה פעם אחרת חבר'ה. אני הולך עכשיו עוד מעט נגמר עם האוטובוס. תודה, אבל מה קרה לדריקה?